בתפילות של ראש השנה אנחנו אומרים, זה היום תחילת מעשיך. אומר רבנו אריה הקדוש, שהבריאה חוזרת ליום בריאת העולם. כל ראש השנה יש בחינה רוחנית שנקראת שהבריאה חוזרת לתחילת הבריאה. מה הכוונה? בוודאי שיש בזה סודות מאוד גדולים, שיש בזה גם עריכות בספרי המקובלים, על מה הכוונה שהבריאה חוזרת לתחילתה. הלכה למעשה, מה שאומר לנו, שלמעשה ראש השנה מסוגל להמשיך עולם חדש. אנחנו יכולים לברוא בחינות חדשות לגמרי, רחמים חדשים, חסדים חדשים, אורות של תשובה חדשים על כלל עם ישראל. ההכנה שלנו בחודש אלול ובראש השנה זה להאמין בזה שביום ראש השנה הקדוש ברוך הוא מחדש את הבריאה, וככל שאנחנו מאמינים בזה, מתפללים על ידי זה, אנחנו זוכים לחדש את כל נשמות ישראל, את כל העולם, את כל הבריאה לטובה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.